Le musée des sciences de Jérusalem propose actuellement une exposition originale qui retrace l'évolution des grandes inventions israéliennes de notre époque. Qu'elles soient informatiques, agricoles ou encore écologiques, certaines de ces inventions font partie intégrante de notre quotidien et sont bien sûr un véritable motif de fierté pour l'État d'Israël. C'est ce génie israélien que met en lumière l'exposition à travers une multitude de projets qui ont germé dans l'esprit de certains scientifiques ou ingénieurs. Voilà qui donne tout son sens à la célèbre formule du savant Edison. Le génie représente 1% d'inspiration et 99% de transpiration. La tomate cerise, dont beaucoup de gens ignorent qu'elle a été conçue en Israël, est l'une des inventions originales que l'on retrouve dans cette exposition. Ce fruit, présent aujourd'hui sur les marchés du monde entier, a fini par être adopté par des millions de consommateurs. נעשה מאמץ מאוד גדול בכל מיני מכוני מחקר בישראל להגיע לעגבנייה עם חיי מדף ארוכים, וכתוצר משנה גם פותחה עגבניית השרי ששיווקית תפסה באירופה מאוד מאוד יפה, וזה הפך לגולת הכותרת. Nombreuses sont les inventions qui ont amélioré notre qualité de vie et ont même pour certaines d'entre elles un impact pour le futur. Pourtant, bien souvent, peu de gens savent qui est derrière un logiciel ou un produit. Prenez par exemple le cas de la clé USB. Elle fut inventée par Spiandisk Corporation, une société israélienne. האגדה האורבנית מספרת שדוב מורן הגיע לארצות הברית עם איזושהי מצגת בלפטופ שלו, הלפטופ קרס, לא הצליח להשתמש במצגת. הרבה אנשים טובים בקהל רצו לתת לו את הלפטופ שלו, אבל המידע היה תקוע בלפטופ, הוא לא יכול היה לחלץ אותו החוצה, וכאן באיזשהו מקום נפל לו האסימון שבעצם צריך לפתח איזשהו משהו שיאפשר שליפה של המידע החוצה. Israël est aujourd'hui considéré comme l'un des leaders dans le domaine de l'agriculture. De nombreuses prouesses technologiques ont contribué à cette réussite sans appel. L'une d'entre elles se trouve être le système du goutte à goutte. חברת נטפים למעשה היא חברה שמייצרת טפטפות על בסיס הרעיון של שמחה בלס שהיה מהנדס שחשב על הרעיון, כשמה שמעניין כאן זה שהוא לקח בעצם תקלה, חור בצינור שאנחנו תמיד מנסים לסתום אותו, להימנע ממנו, להגיע למצב שאין לנו חור בצינור, ובעצם לקח את החור בצינור הזה ומתקלה הוא הפך אותו לסוג של יתרון. הוא הצליח לראות שדווקא באזורים שיש טפטופים של תקלות מצינור, דווקא שם צמחים עצים ושיחים בצורה יותר ממוקדת, יותר טובה, יותר גדולה. Comment enfin ne pas évoquer les progrès médicaux? Précurseur dans ce domaine, Israël est notamment à l'origine de la capsule endoscopique, un petit objet que l'on administre par la bouche et qui contient une petite caméra. הפיתוח הוא של גלולה קטנה שבולעים אותה, אפשר לראות כאן את הגלולה, הקטנה הזאת היא די גדולה, כשהגלולה הזאת מכילה מצלמת וידאו. מצלמת הוידאו בעצם מקליטה את הדרך של הגלולה מהלוע, מהבליעה ועד היציאת פי הטבעת, כשלאורך כל הדרך בעצם ההקלטה מאפשרת לראות האם יש צרות, מחלות, גידולים וכן הלאה. Tout au long de leur histoire, les Juifs ont appris qu'ils devaient plus que quiconque savoir utiliser leur matière grise, ne compter que sur eux-mêmes, comme pour être capables de s'adapter à tout instant, à tous les environnements possibles. Cette philosophie est devenue essentielle avec la création de l'État d'Israël. Il se situe aujourd'hui dans le top 5 des pays qui disposent du plus grand nombre de brevets par habitant. Certains se demanderont sûrement pourquoi les Juifs et pas un autre peuple. Alors, phénomène génétique ou tout simplement conséquence de l'adversité régionale. אם גנטית מצאו משהו שמעודד דווקא את העם היהודי לפתח זאת או אחרת, אני לא יודעת. אבל אני חושבת שמעבר לחלק הגנומי, יש משהו בסביבה ומשהו באילוצים הסביבתיים ובלחצים הסביבתיים, שאם הוא לא מעודד, הוא בטח יכול לעשות דברים מאוד מאוד דומים ולדחוף ולדחוק לפיתוחים ולטכנולוגיות חדשניות ולפתרונות אחרים, כי אין ברירה, כי צריך.